שלום לכולם, מסר האנרגיה השבועי כמו בכל שבוע, אנחנו ממשיכות עם סגירת 2025, השנה המאוד מאוד מאוד עמוסה וקשה הזו, שככה מעכה הרבה אנשים טובים, ועכשיו ככה בדצמבר כל האנרגיה באמת של 2025 רוצה להיסגר כדי שב-2026 באמת זה יהיה clean start. אז בשבוע שעבר אנחנו דיברנו על שפשוף הכתמים של האנרגיה, כן, כחלק מתהליך הסגירה. שבוע בקריאת האנרגיה אה, היא העלתה נושא שאני חושבת מלווה את כולנו השנה, וזה ממש ניהול משק האנרגיה שלנו. ניהול ההוצאה וההכנסה של האנרגיה במרחב שלנו. כמו שהזכרתי כבר, רוב האנשים מסתובבים מאוד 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 עייפים בימים האלה, כמו כדי לשים לב לאנרגיה שאני מוציאה ולאנרגיה שאני מכניסה. האנרגיה השבוע עוסקת בדפוסים של בזבוז אנרגיה. כמו סכר כזה שנפתח, ואי אפשר לעצור את המים, נכון? זה לפעמים ככה האנרגיה שלנו מתנהגת. משהו נפתח מסתורי כזה, וכל מה שקורה זה התרוקנות והתרוקנות והתרוקנות, לעומת מה שנכנס שהוא לא משתווה, הוא בטל בשישים, לעומת מה שיוצא. והאנרגיה השבוע קצת תבוא ותראה לנו את דפוסי ההתרוקנות שלנו, איפה שאין לנו שליטה על מה יוצא מאיתנו, איזו אנרגיה יוצאת מאיתנו, וכנראה היא גם תלווה בעייפות רבה, אני כבר אומרת. אבל חדשות הטובות, אנחנו רואים את דפוסי התרוקנות שלנו בצורה מאוד מאוד ברורה ובהירה, לראשונה מזה הרבה זמן. הרבה פעמים אנחנו עייפים ואנחנו לא מבינים מה עייף אותנו. אז מאשימים את המצב ומאשימים את הממשלה ומאשימים, ואנחנו גם נהיה צודקים בכל הדברים האלה כמובן, אבל השאלה מה אנחנו עשינו שמשתף פעולה עם ההתרוקנות הזו. וזאת השאלה שעומדת השבוע במרחב. מה החלק שלי, כן? איפה אני לא מנהלת את האנרגיה ככה שהיא יוצאת ממני בלי שליטה. אנחנו נראה את הדפוס הזה, וזו הזדמנות בשבילנו סוף סוף בבהירות, להתחיל לעבוד איתו ממש בקטנה. קודם כל, איך עובדים עם דפוסי בזבוז אנרגיה? דווקא לא מגלים את האמונות וזה וזה, בזה טיפלנו מספיק ולאף אחד כבר אין כוח לזה, אני חוששת. אלא דווקא אחרי שהבחנו בדבר עוזבים אותו, ומתחילים לחקור על דפוסי קבלת אנרגיה, כן? מה ממלא אותי? מאיפה אני יוצאת יותר חזקה, יותר עם אנרגיה? מאיפה אני מרגישה בן אדם יותר טוב? מאיפה אני יוצאת ואני מרגישה, כן, את המלאות הזאת? איזה עיסוקים אני עושה, כן, אני מפעילה בחיים שלי, שמרוקנים אותי לגמרי מאנרגיה? אילו עיסוקים אני מפעילה שמכניסים חדש, מכניסים אנרגיה טריה וחדשה. אז השבוע, מעבר לזה שנראה את הדפוסים המרוקנים, יש לנו גם זמן ופניות אנרגטית לזהות את הדפוסים הממלאים, שוב, לראשונה אחרי הרבה זמן. אני הייתי מתחילה כל בוקר, וזאת ההזמנה של האנרגיה, אני הייתי מתחילה כל בוקר בלשאול מהו הדבר שהייתי רוצה להכניס היום למרחב שלי, ובאיזו דרך פשוטה וקלה, בלי מאמץ כמובן, כי זה כבר מיד מרוקן, באיזו דרך פשוטה וקלה, הדבר הזה יכול להיכנס למרחב שלי. יש לנו היכולת השבוע להעמיק לתוך דפוסים של ההתרוקנות, אבל גם לגלות את הסודות במרכאות של ההתמלאות. אז זאת מתנה מאוד גדולה לדעתי לקראת סוף השנה האזרחית, לגלות מה באמת ממלא אותי וככה לשים אותו קדימה במרחב לשנה הבאה. אז עד כאן מסר האנרגיה השבועי לשבוע, אנחנו נתראה בשבוע הבא, כמו תמיד. להתראות, ביי ביי.